שלום לכולם, שמי ג'י מייקי. מי שלא ראה מיינקראפט פקודות, אז ביסלי נכנס לבית חולים לאחר שבטעות הפך את עצמו לשלד חי בגלל ניסויים שהוא ערך. אז ביסלי לא יהיה למשך כמה פרקים לבונים במיינקראפט. עכשיו, בגלל שהוא לא נמצא כאן מכדי שיקרא את התגובות, אז אני החלטתי שלפרק הזה אני אעשה קצת שיפוצים לפסלים, כאילו הוא הוסיף להם דברים. עכשיו, הדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה להוסיף כאילו לספינה הזאת מין דבר כזה שפרטים כאילו עומדים בה, צופים מהמשקפת, אז זה מה שאני עומד לבנות. לא הכי טוב, אבל זה בסדר. הנה עכשיו לפיראטים יש עמדה לצפות ממנה. אוקיי, זה הדבר הראשון. הדבר השני היא זה להוסיף לפסל דדפול חרבות. אז יאללה. פאק, אני שכחתי חבר'ה, לדדפול יש חרבות שחורות. פשוט עשה את זה ככה. אוקיי, שווה. מה, נראה טוב יותר? אוקיי, ועוד משהו שאני אוסיף זה המתקן הזה שהוא מחזיק בגף שלו על מנת להחזיק את החרבות. כן. אז זהו, עכשיו דדפול נראה ככה. והדבר, עוד דבר שאני עכשיו רוצה להוסיף זה זוכרים את השילוט הזה ששמתי על פסל סטיב אבל לא הוספתי את זה לאחרים? אז אני באמת לא הוסיף את זה, אז בוא נראה. אוקיי, תודה, יאללה. אוקיי, אני לא אכתוב ביי מייג' מייקי.
אוקיי, חבר'ה. יש לי משהו לבקש. בגלל שביסלי נמצא בבית חולים, אני רוצה שתכתבו לי בתגובות, חבר'ה, האם אתם אוהבים את זה שביסלי נמצא כחלק מבונים במיינקראפט? או שהיה עדיף שיעשה את זה בלעדיו, כמו שזה היה בהתחלה? כי ביסלי הצטרף לבונים במיינקראפט רק בפרק הרביעי. הפרק הראשון, השני והשלישי היה בלעדיו. זה אני פשוט יכול לכתוב. אז כן חבר'ה, תכתבו אם אתם אוהבים את ביסלי, אם אתם שמחים, ורק אם אתם רוצים, תכתבו לה אפילו למה אתם אוהבים אותו. האם זה בגלל שהוא פרד ואתם אוהבים פרד? או שאם בגלל שהסדרה... האם בגלל שהוא מצחיק? או שאם בכלל שהוא עוזר? או שאם הוא סתם מוסיף? זה רק אם אתם רוצים, אתם לא חייבים להוסיף סיבה. מספיק שפשוט תכתבו אם אתם אוהבים את ביסלי או לא. אז כן. והנה זה האחרון. אוקיי, עכשיו שהוספתי שילוט לכל הפסלים, אני גם מתכוון לעשות את זה בעתיד, חשבתי בוא נעשה מתנה לביסלי כשאחזור. קצת מתנה קטנה, נעטוף אותה. עכשיו, אני יודע משהו שביסלי נורא אוהב, משהו שביסלי לא יחיה בלעדיו. חציר. אין לכם מושג על מה עובד בחציר. הנה, הוא אוהב מאוד חציר. הנה חבר'ה, מה אתם חושבים שביסלי עובד אצלי בחינם? הוא לא, אני נותן לו משהו. וזה לא כסף, זה חציר. מספיק לו חציר ויאללה, מספיק. כל פעם אחרי שפרק מסתיים אני אתן לו חציר ככסף וזהו. נחביא פה שתי קומות חציר, שתי בלוקים או אפשר, ווואלה מתנה. אוקיי חבר'ה, אני מקווה שאהבתם את הפרק הזה של בונים במיינקראפט. אין צורך לכתוב בתגובות בינתיים מה לבנות בזמן שביסלי לא פה. אז כמו שאמרתי, תכתבו הפעם בתגובות אם אתם אוהבים את ביסלי, מתגעגעים עליו, ורק אם אתם רוצים למה. אז אני מקווה שיהיה לכם יום טוב.